מה קורה? ערוץ גושטן פליי, אין לי שמץ של מושג מה זה המשחק הזה, אבל בוא נעיף מבט, זה משהו עם כבשים, כמו שאתה רואה על, על התצוגה. כמו שאתה רואה על התצוגה, זה משהו עם כבשים, ראיתי את התמונות, לא יודע מה עושים שם, לא יודע מה עושים שם, אין לי שמץ של מושג מה זה המוזיקה הזאת עכשיו. איזה מוזיקה, דבר ראשון, ווליום, ווליום, להוריד טוב, ווליום, נעזוד. או, ככה טוב. קודם כל אתה רואה, יש פה כבשים, צריך לעשות משהו עם כבשים, מה זה אחד מתוך ארבע נראה לי משתמשים שיכולים להשתמש בו, לשחק בקיצר, בוא נראה מה צריך לעשות פה, אין לי שם מושג, מה זה? להביא את הכבשה, אתה יכול להזיז את הכבשה? אה, צריך להביא את הכבשה לפה, לתת לה לאכול או מה? מה זה? כמו סוג של תמגוצ'י נראה לי כזה, לא יודע. הנה, היא אוכלת את הדבר הזה מצוין, הנה, עליתי רמה כבר, היא הרבה קטלני, מה עכשיו? נה. נה, זה דבר. לסובב אותה. איך? לא ככה, לא ככה. אה, סתם אתה לוחץ עליה בקיצור וזהו. ואתה מסובב אותה, ו... מה אמרנו את המשחק? מה זה? כוכבים? אוכל דשא. 67%, מה זה 67%? אולי דשא צריך לגמור לפה את כל הדשא? כך, בוא תאכל עוד. לא עולה כלום. ממתי כבשה מריחה? הופה, מה זה המים שלולית הזאת? תיקח, תשתה, אולי יש פה מים. לבל אפ. זה אני הבנתי שצריך לעשות את זה ככה, שאפשר לעשות. להקפיץ את ה... איך עושים? רגע. לעלות למעלה? לא, רגע. אה, ככה? נו, ו? אה. נמשוך לה בזנב וגלגל. זה אני יודע, זה כבר עשיתי מזמן, הנה, אתה רואה? לקפוץ? אפשר גם להקדים, להרחיק וזה? חב. שש כוכבים, מה אני אמור לעשות עם כל הכוכבים האלה בסוף? בינתיים לא מובן מה צריך לעשות, בינתיים זה סתם מלמדים אותך כביכול מה לעשות פה, אבל בגדול מה עושים פה במשחקון הזה, אין לי שם של מושג. משהו קשור לכבשה הזאת, מה זה שש מתוך שתיים, נו מה? יש לי מספיק כוכבים, מה הוא רוצה? יכול לקנות פה משהו, יכול לעשות פה משהו, אני יכול לעשות פה כלום. איפה את הולכת? בוא לפה. תקליב לי, יש איזה משהו באבן. מה זה סימן קריאה? 0%. 6. זה צריך לקחת משהו? מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? תגיד לי. נה.
60%, 40%, 80%, לא הבנתי. תשעים אחוז. קופסה, לא ברור מה רוצה מהחיים שלי. עוד כבשה קטנה, מה צריך לגדול פה? כבשים או מה? איך עוד כבשה? עוד כבשה. יכול להיות שאני צריך לגדל פה דברים או מה? כן, הנה, נראה לי. לצבע אותם. ומה אני אמור לעשות עם כל הכבשים האלה? נלחוץ? והנה, בוא הבאתי חמה לחברים חדשים, לבל אפ. איזה לבל אפ? עלה לבל, דבר איתו, תראה מה הוא רוצה. בסדר, יש משהו חדש. מה משהו חדש? פה אין כלום, פה נגיר נגריה, אין כלום. זה אולי מה זה? או, דחליל. מה אני אמור לעשות עם הדחליל הזה? ללחוץ על... בוא'נה, זה מוזר המשחק, אתה צריך ללחוץ כל שנייה על הכבשה הזאת. עננים, לאסוף עננים, ומה יהיה, גשם? מי מריח שם? נאסוף את כל העננים בטח שיהיה ענן גדול. או, הנה ענן של גשם. נלחוץ עליו ויהיה גשם. הוא יוריד גשם, בוא לגשם. נוציא כוכב, 6 כוכבים. בינתיים מצליח הכל לעשות, אבל... להוריד גשם, נו עשיתי את זה, איפה אתה? בואו פה ענן. אולי לאסוף את עננים? שיהיה גשם מבול, מבול, ממש מבול אבל. אולי צריך לשתות מים? בואו תשתו קצת מים. נעשה לכם דוש על הדרך. נו, גשם, אני מוריד גשם, מה הוא רוצה? כמה גשם צריך להוריד עד שיעלה לי האחוזים? בינתיים לא עולה שום אחוז. זהו? נחוץ על השלולית? אתה צריך כאילו לגדל אותם נראה לי, בוא איך תאכל אתה? אתה בוא תאכל פה. אתה בוא תביא גשם עוד קצת לאזור הזה שיהיה להם מה לאכול פה, שיהיה להם עשבים ודברים כאלה שיהיה להם. הגשם קיצור פוגע בזה, אתה עושה שלולית ענקית. עכשיו הם יכולים לשתות בסבבה, בוא נעשה פה שלולית עוד יותר גדולה נראה לי. כמה שנצליח, אם נצליח בכלל. קיצור ענן הזה, זה טוב שהוא פה מסתובב. זה מה זה? אחד כזה ואחד כזה, מה זה אחד כזה ואחד כזה? אני יכול לבנות משהו? מה זה הדחליל הזה? הופה, מה זה הדבר הזה? אז תפזר את העננים. ברור, ברור, הנה נפזר את העננים, זהו, אין יותר גשם, אין יותר גשם, אין יותר גשם. עכשיו מה? בוא תאכל 100. אני רוצה לשחק, ואיפה אני אביא לך משחקים? לגזור להם את הפרווה. לגזור להם את הפרווה, אוקיי.
לקטנים אין בכלל פרווה, מה יש לגזור? אופו, תראה כולך יחף. כולך בלי בגדים בכלל, בלי בגדים. מה, צריך להלביש אותה עכשיו, תחזיר. אופו, אחד גדל. עוד אחד גדל, מה תמונה? לא רוצה תמונה. אחד גדל אישי ועוד אחד פה זה מישהי? לתת להם לשתות? מה זה? פרחים, לשים פרחים פה בטח. הנה פרחים בבקשה, אוכל את הפרח. מה? מה, כן, כן, אתה למה לא גדלת אתה עם הכובע? 8 כוכבים. מה עם עצים? אני לא יכול לשים עצים, אני לא יכול לשים שום דבר. לא פרחים? בוא תאכל. אתה? בוא תאכל את זה. הם רוצים לשחק, מה זה הם רוצים לשחק? מתי כבשים משחקים? בקיצור זה סוג של משחק כזה כמו אותם הגוצ'י שאתה מגדל, איך קוראים להם? להביא עננים קודם כל, לאסוף עננים קצת שיהיה גשם. שיהיה גשם רציני קצת. איך הפרחים עכשיו יגדלו ויהיה סבבה. שיהיה להם גם קצת מים לשתות פה. התאהבו, או. אתה אין לך כבר פרווה, אתה צריך שיגדל לך פרווה, אולי אם אני אשקה אותך יהיה לך פרווה? כל אחד מוציא פה כוכבים איפה שאני לא יודע מאיפה. הנה עוד פעם כוכבים. אני עושה קצת גשם שיהיה להם פה מים. או, הנה, גידל פרווה. מה זה? תאכלי את הדשא. עוד פרח. זה עם הכובע גדל כבר, מה קורה? אבנים? אתה בוא. מה הקטע שהם מתאהבים, שהם אוכלים את הפרחים האלה? לא מבין, אולי איזה פרחים עם משהו, לא יודע מה. הם איזה סם כזה התאהבות או משהו כזה? שתיהם מתאהבים ו... אופלה! הולך לפה בלגן, יאללה בואי. בוא לפה, איפה אתה הולך? הנה. איזה כוכב. I love you, אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. תביא את הכוכב, מה אני עושה עם הכוכב הזה? שם לו על הראש? נו, מה אני עושה עם הכוכב הזה? אח, אליך? כוכבים? לצלם? לעשות זום? לחבר את זה עם מה זה? תראו לי, נוצר כוחה, איזה... הבנתי אותך. הבנתי אותך. בקיצור, מהכוכבים יוצאים מהלבבות, ואם אתה מחבר את הלב עם הענן, יוצא כבשה קטנה. עכשיו אתה יכול לפתוח עוד שטח. אופה, יש להם פה טרמפולינות ודברים כאלה. בולי עץ, מה אני יכול לשים עם הבולי עץ? לא יודע, אני אפתוח עוד שטח? למה לא? אתה לא יכול לפתוח עוד שטח. מה קרה, אתה עצוב? אתה, מה אתה רוצה? הוא רוצה לשחק כל היום. זה כל היום רוצה אהבה, מה נסגר איתכם? הופה, הופה, בואי, כן, כן, הנה. עכשיו יצא כוכב, אני אחבר אותו מהיר עם הענן. נו, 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 תוציאו כוכב, תוציאו כוכב. רגע, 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 ענן, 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 ענן. מה לא? למה לא עשיתם כוכב? מה קרה? בוא לפה. אולי גם היא צריכה. גם היא צריכה בטח, נו. צריכה לאכול מהעלה הזה, בואי לפה. עכשיו היא תאכל מהעלה הזה, העלה הזה נותן להם איזה, לא יודע מה קרה, מה קורה, מה עושה, מה עושה מהם בקיצור, אבל העלה הזה, הנה, אתה רואה, הם מתאהבים ישר. נו, הוא מחפש אהבה החמור הזה.
מה, כן, מה? בטח, מה חשבת? אולי אתה תאכל? לא, או היא תאכל. אולי צריך לעשות גשם שיהיה? חבר את העננים. תוריד גשם. הם רוצים לשחק. ממתי כבשים משחקים? מה אתה רוצה? כל אחד מחפש פה אהבה, מה זה שטויות האלה? קיצור נראה לי צריך עוד מהפרחים האלה. נפזר עוד כמה פרחים של אהבה, זה מה זה הפרחים האלה? זה מה זה? זה מה זה? עוד דחלי לא צריך, עוד דחלי זה לא צריך. עוד כבשה לא צריך. אני צריך שזאתי תאכל, איפה היא? איפה הנקבה? אני צריך שהנקבה תאכל מעלה הזה. למה היא לא אוכלת? אני לא יודע. אני רוצה לשחק. תאכלי, תאכלי. מה? או, מה, מה, כן, מה, מה, מה. הקטן שיקפו. בוא לפה, ענן. תראו, מחפש אהבה. הוא מחפש לבבות. היא מחפשת, לא יודע מה היא מחפשת. הנה, גם זה מחפש. יש רק נקבה אחת, אבל איך אתם רוצים לעשות את זה, נובי? מה, מה, כן, מה. הנה, עכשיו היא תאכל. תראה, כל פעם מוצאים כוכבים. עם הכוכבים האלה אתה יכול לשדר כל מיני דברים. אוכלי כבר את הפרח. אולי פה? או, הנה, הנה, תאכלי, תאכלי, כן, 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 כן. או, התאהבת מצוין, הנה גם היא. קדימה, בואי לפה, בואי לפה, לפה. מה, מה, כן, מה, מה. בוא, תביא איזה חבר לענן. מצוין. עוד אחד קטן שקצה. נחוץ עליו פעם אחת להחזיק והוא הולך לאכול? לא, מה זה אבנים האלה? זה. לא יודע מה, תאכל את זה. ואתה יכול להזיז את האבנים האלה, מה זה נותן לי? לא יודע, את זה אני יכול גם להזיז? כובע, איזה כובע אתה רוצה? כובע אתה רוצה? איפה הכובעים שלו פה? אין לי פה כובעים. הנה כובעים. זה לבטל למישהו כובע, לא צריך לבטל שום דבר. אתה מה אתה רוצה? איפה אתה הולך? מה לעשות איתו? הוא עושה צילום? קח מצלמה. לא רואים אותך, אבל לא חשוב. הנה, הוא מצביע לי כל פעם לפה. בואי לפה עוד פעם. תאכלי מזה. אתה תאכל מזה, אתה עם הכובע. בוא תביא את הבולץ. זה העץ נעלם. בוא עכשיו אני יכול לפתוח? גם לא. מה זה פלוס אחד? חמש זה וחמש עשרה כוכבים. 15 כוכבים אני צריך. בולץ יש לי מספיק, אני צריך 15 כוכבים. הופה, גדל. או, סוף סוף נקבה. אולי תאכלי ישר את זה הצעירה. זאת כבר מבוגרת, אכלה יותר מדי אלים וכבר לא בא לשחק. מה זה הדבר הזה? משחק ו... לא ברור. 15, יופי, אני יכול לפתוח את זה עכשיו. יש טרמפולינה, קדימה, בוא אתה לטרמפולינה. בוא לפה לטרמפולינה. יופי, תקפץ פה שלא לך משעמם. אתה בוא גם. פה אתה צריך 20 כאלה, מה זה 20 עיגולים ו-20 לבבות? 10 לבבות? ו-20 עיגולים, מה זה 20? 20 עיגולים כאלה, מה זה העיגולים האלה? לא יודע, הפרווה אולי? כולם לקפוץ. אני מביא את כולם לפה עכשיו לטרמפולינות. תפסיקו עם הקטע של משחקים, הנה אתה רוצה לשחק, בוא תשחק. מי עוד רוצה? מה את בבאסת? מה את במאסה? מה את במאסה? תראה בבאסה הרצח. תאכלי את העלייה הזה, הכל יהיה בסדר. את בואי לפה.
לטרמפולינה, לטרמפולינה. אנחנו הולכים לקפוץ פה כולם בטרמפולינה. עד שהטרמפולינה תישבר. בוא לפה. ואתה קטן שגם בוא לפה. נראה לי הלבן הזה זה שאתה צריך לספר אותם אם אני לא טועם. לתת להם תספורת. תעשה תספורת. כן, הנה, אתה רואה, אתה צריך, כמה אני צריך כאלה בשביל? צריך 10 לבבות ו-20 כאלה, אוקיי, 20 כאלה זה לא בעיה, אתה מספר אותם צ'יק צ'אק, הנה, אתה 1, אתה 2, פה אין שום בעיה בקטע הזה, בקטע של לבבות זה קצת יותר בעייתי. קטע של לבבות, אתה צריך קודם כל לשים את הפרחים האלה, נראה לי. פרחי אהבה, אין לי מספיק כוכבים. צריך לחכות עם הכוכבים. נו, מה הם מתאמים? אופה, אופה, בואי, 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 בואי. כן, הנה לב. הנה לב, הנה ענן, תביא את הענן. חבר את הענן עם הלב. מצוין. אבל יש לי, נו. איך אני מקבל את זה? איך אני מקבל יותר לבבות, לא הבנתי. מה עם הטרמפולינה? למה אני אפחה לו קופץ? בוא לפה. זהו, תקפוץ פה. תקפוץ פה, אנחנו צריכים את הטרמפולינה שהיא תישבר, או לא יודע, שיקרה לה משהו בקיצור. אוקיי, את בואי לפה. את. בואי לפה. תאכלי את זה, תאכלי את זה. אתה קטן שבו תאכל את זה, אתה צריך לגדול. אני לא צריך כאלה קטנים פה, אני צריך... שהחווה שלי תהיה גדולה וחזקה של כל העניינים האלה. אתה תקפוץ, תמשיך לקפוץ, בוא לפה, תתחיל להמשיך לקפץ. תמשיך לקפץ, נו, את התאהבת כבר, את עם לב, יופי, אתה מה? עוד לא. בוא תאכל דשק קצת, אתה תאכל את זה. מה, כן. הנה, התאהב, מצוין, בואי לפה, בוא אתה. מה, כן, מה. אפשר לחבר את זה עם קטנצ'יק? הופה, קטנצ'יק קטלנים. הלבבות לא גדלים לי, לא יודע למה. הלבבות לא גדלים, לא יודע למה. איזה... איפה? זה אני יכול לספר אותם כבר, כמה יש לי אחד פה, אתה תספורת. אתה תספורת. 15. הנה הלבבות. מהפרחים אתה צריך להוציא את הלבבות, הבנתי. בסדר, הבנתי, לא הבנתי מה כל הלבבות האלה צריך לעשות, אבל בסדר, יופי, הבנתי. עכשיו צריך לשים את העץ. עוד פרחים. כמה אני צריך? 6. איפה? איפה העץ? אלה 6. 6 לבבות. 6 לא לבבות, 6 כוכבים. כן. זה מה? כן, אני צריך את אלה. 4, 5. בואו לטרמפולינה, חבר'ה. צריך נראה לקפוץ עד שהוא יהיה מספיק. למה את לא קופצת על הטרמפולינה, אבל יאללה, תורך. תורך, הנה, יש לו חצי, הזמן של הקפיצה שלו נראה לי עולה קצת לאט לאט. ברגע שהוא קופץ על הטרמפולינה הזאת. בואו, 26 דקות כבר, משחק דווקא די נחמד. עד שאתה מתחיל, עד שאתה מבין מה לעשות איתו. בואו, תפזר פרחים. צריך לגזור אותם. בואו לפה. לגזור אותם, אני צריך עכשיו גשם, עננים של גשם, בואו לפה. אני משגשם, לתת פה קצת גשם, לתת להם גם שיהיה מים לשתות, למה אני רואה שהם פה כולם צמאים רצח. למלא פה. למלא פה. למלא פה. יופי, תשתו. יש לי חווה של כבשים. תשתה גם פה. למה אף אחד לא קופץ לטרמפולינה? מה, למי בניתי את הטרמפולינה? למי בניתי את הטרמפולינה, תגידי? זהו, אתה. בוא לטרמפולינה דחוף. מישהו צריך תמיד לקפוץ על הטרמפולינה, זה לא עובד ככה. אתה, בוא.
תאכל, תאכל את זה, אתה תאכל לגדול, אתה תאכל את זה, את תאכלי את הצמח הזה, אתה בוא, תאכל יותר מדי צמחים, אתה ישמן, אתה תבוא לכאן, זה מה הקטע שאני מזיז את הדברים האלה, לא יודע. זהו? מי פה מאוהב? מי פה מאוהב? את תאכלי. אתה מה, אני רואה אתה דפוק, אתה לא מבין שום דבר, בוא לפה לטרמפולינה רגע, תקפוץ פה, הכל בסדר, הנה אתה בוא, גשם, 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 רגע, גשם, גשם. גשם לפה קצת. קצת שיהיה מים, אחרי שהוא יקפוץ עם הטרמפולינה, שיהיה לו מה לשתות. את זה אני שם פה. הנה, הם אוהבים, יופי, קדימה. מה, לב, מה זה אי אפשר? מה זה אי אפשר לב? איך הסמק, תעזוב אותו כבר, בתוך זה דבר. אי אפשר לחבר, למה? אי אפשר לחבר, אז אי אפשר לחבר. זה? תאכל. כמה לבבות אני צריך? 10 לבבות? 10 לבבות. יש לי 11 ועוד כאלה. צריך לגזור להם את הפרוות. נגזור את הפרוות, אתה בוא לפה, פרווה אחת גמרנו. אתה בוא לפה, פרווה אחת גמרנו. כמה? 18? 19, 20. הלאה. פתח את זה. יופי, טופי. יש לי 7 פרות. 7 פרות, 7. זה אתה בוא תתחבר איתה. עוד לב. איפה הלב שהיה לי פה? נעלם? בוא לפה, זהו, עוברים שנה, עוברים שנה, ואתה בוא לטרמפולינה, תמשיך לקפוץ לטרמפולינה, אני צריך אותך חזק. אני צריך אותך חזק פה. מה זה הדבר הזה? תסתכלי רגע מה זה. כמה פה אני צריך? פה אני צריך 15 לבבות ו-25 כוכבים. רגע, כן, מה אתם חושבים? מה אתם חושבים? למה אף אחד לא קופץ לטרמפולינה? בוא לפה קטנצ'יק. או, הנה לבבות. מצוין. תאכל, תאכל, אני צריך שתגדל. זהו, קפצת? יופי, תורך. אתה רוצה לקפוץ עוד? לא מבין. בוא תקפוץ, מה הבעיה? פני למקום. וואי! וואי! הופה, עוד אחד גדל. מצוין. אם אתה מסתובב פה תקפוץ. 25 ו-15 לבבות. זה כל הבלונים האלה, מה הוא רוצה שאני אעשה? טרמפולינה עוד שנייה מתפוצצת, גמרנו. אתה מה? נשים עץ. נשים עץ, אוקיי, בוא נשים עץ, בבקשה, פה. איפה שגשם? גשם, גשם על העץ דחוף. תשקיע לנו את העץ, את העץ, אנחנו צריכים שהעץ יהיה גדול בשביל שיהיה לנו בולי עץ. כן, כן, ככה תגדל מצוין, יופי. מיטה הוא רוצה. איזה מיטה? איזה מיטה? איזה מיטה, תגיד לי. בוא נשים לך קצת גשם, נראה לי אתה קצת נרדמת פה. תתעורר, חביבי, תתעורר, תתעורר. יופי, עץ גדל, מצוין. מהעץ, מה אני עושה מהעץ? בוא לטרמפולינה. רוצה מיטות. איזה מיטות? מאיפה אני אביא למיטות? נגריה. מה, יש פה מיטות אתה בא להגיד לי? כדורגל, כדורסל. גדרות. דחליל, מה דחליל זה עושה? לא יודע. עץ. בואו נשים להם עוד אחד כזה של הפרחים. אין לי מספיק. נדליק אש. בואו נדליק להם אש, אין בעיה. מה זה? איפה הלכתם? איפה הלכתם לשלג? למה הלכתם לשלג? מה קרה? מה
כן, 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 מיטות, מיטות. מאיפה אני אביא להם מיטות עכשיו? מה זה השטויות האלה? מתי כבשים יושנים במיטות תגידי? יש לי פה מלא כובעים בשבילהם, בוא נראה איזה כובע יש לי פה, יש לי את הכובע הזה, מי רוצה לקבל אותם? אני צריך 20 כאלה, הוא צריך לתפור את הכובע גם. כולם יושנים, הלו, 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 קום, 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 מה יש לי? מי יושן פה? מה, השתגעת? ממה אתם יושנים? תראה, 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 תראה. יאללה, יאללה, לקום, לקום, לקום. בולעץ, בולעץ. אתה מה? סימן קריאה, מה אתה צריך? מצלמה, צילום, כך, תמונה. מצוין, אני יוצא בול. בול תמונה, בדיוק כמו שרצית. אתה תאכל את זה, אתה בוא לפה תאכל את זה. אני צריך לתת, אופה, אתה יש לך יותר מדי שערות על הראש. בוא רגע. לגזור אותו. דחוף, דחוף, דחוף. מה, מה, כן. מה, מה, מה. 5 כאלה ו-15 כוכבים. 15 כוכבים זה לא בעיה, מה זה הדבר הזה? זה מה זה? צילום? כולם ישנים מתים. טרמפולינה, אין לי פה טרמפולינה, מה אתה רוצה שאני אעשה? שיהיה ברק? נחבר שתי עננים שיהיה ברק? למה? אין פה עננים אחי. איזה קולות, איזה קולות, רגע אני צריך לבנות להם פה כל הדברים, מה הדבר הזה? כולם פה חולים, כולם פה זה בבעיה. זה אתה רוצה לבנות, מה אתה רוצה לבנות? הנה ענן, רגע. לוקח ענן כזה. שתי עננים כאלה, מחבר אותם, הנה בבקשה. יהיה ברק, יהיה ברק, אמור להיות ברק, אופה, אופה. התעוררו, תתעוררו כולם, כולם נתעורר. כולם נתעורר, כולם נתעורר, חבר'ה, כולם נתעורר. מה חשבתם? מה מתו? לא הבנתי. הרציני? אפשר לחיות אותם. חשבתי מתו גמרנו, זהו, טוטלוס. אתה צריך 5 כוכבים בשביל לחיות אותם, נו באמת, איזה מפגרים הם. אוף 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 אוף, כל הברקים האלה עכשיו. מה? כן, תיזהר, יש ברקים. אני צריך כמה יש לי? 5 כאלה יש ועוד 15 כאלה. הנה הם אוהבים, יאללה בוא תעשה. בוא לפה, מי פה עם כוכבים? אני צריך לתת להם את העצים האלה. צריך לתת להם את זה, אין לי מספיק. צריך לחכות שיוציאו. בוא נה, כל העננים האלה עם הברקים, זה בעיה, לכו מפה. אשתה. יותר מדי ברקים יש. מה אתה רוצה? מה קרה? פטריות? אופה. הברקים האלה עושים פטריות. תאכל את הפטריות. הברקים האלה טובים, עושים פטריות. בואו נעשה ככה פה, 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 פה. אולי יהיה פטריות. אין פטריות, אין כלום? יאללה, לכו, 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 תרגו לי את כל הכבשים פה עכשיו. לעבור. לעבור. איך, מה זה? מה אכלת שם? מה, אתה דפוק? הנה, בוא תאכל את זה. הוא צריך מזרק, הוא צריך תרופה דחוף. הוא אכל פטריה משהו מלוכלך. אתה אמרת לי לעשות פטריות, אבל למה אכלת את זה בכלל? אוי, כמה בעיות יש איתם. מה קרה? כמה בעיות יש איתם. מאיפה אני אביא לו מזרק עכשיו? מאיפה יש פה מזרקים? מאיפה יש פה מזרק? צריך מזרק בשביל הדפוק הזה. אין לי פה מזרק. אין לי פה מזרק, לא יודע. כל הבנונים האלה, כל הדברים האלה, כמה דברים יש פה לעשות, אלוהים ישמור. לך, תפסיק לאכול, אתה כבר חולה מת. זהו, בקיצור, עד לפה, זה עם המשחק הזה. הנה, הפרח הזה יופי. גדול. עד לפה עם המשחק הזה, משחק דווקא די נחמד.
אם אתה משועמם רצח ויש לך מלא זמן פנוי, אז כן, למה לא אפשר לשחק? נתראה בהמשך, ויאללה ביי.